שלום חברים, היום אנחנו באתר צ'יפון רוצים להציג לכם את כיסוי הספר לגלקסי J7 Next שהוא מתאים גם לגלקסי J7 Core. הכיסוי הוא של חברת ריץ', כיסוי ספר נפתח. מבפנים הוא סיליקון גמיש שבדיוק מתלבש על המכשיר. יש לו את החורים המותאמים ל-J7. הוא עשוי מבד אור נעים. יש לו כיסים חיצוניים, כיסים פנימיים שמתאימים לכל הכרטיסים, אשראי, רב-קו, רישיון נהיגה. הכיסוי הוא איכותי, הוא נמכר עכשיו אצלנו באתר במחיר ממש מוזל. אפשר להשיג אותו בכתובת www.chiffon.co.il או בקישור כאן למטה. אפשר להשיג אותו במגוון צבעים. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, להתרשם ולרכוש. תודה.